קוראים לי דוד קפלן, אני בן 35, אני גדלתי בירושלים וגר בירושלים. במשך כמעט 10 שנים עבדתי בחברה רשת בתי קולנוע גדולה, ניהלתי שם קרוב ל-1,000 עובדים בתפקיד האחרון שלי שם, ובאיזשהו שלב הרגשתי שאני רוצה לעשות משהו שיהיה שלי, החלטתי שאני רוצה לפתוח פיצריה. ב-2018, לפני 5 שנים כבר, פתחתי את הפיצריה הראשונה שלי בשוק מחנה יהודה, קוראים לנו קראפט. זה שונה מאוד ממה שעשיתי בתפקיד הקודם שלי, אבל אני נהנה מכל רגע, כל יום אני קם חיוך. בשוק מחנה יהודה הפיצה שלנו היא בסגנון ניו יורקי, זה מתאפיין באופן אפייה. בפיצה ניו יורקי רוצים משולש קריספי כזה, צריך תנור עם חום מאוד אחיד. אנחנו עובדים שם עם תנור איכותי, איטלקי, חשמלי. פה בשלום ציון כבר היה לנו יותר שטח, רצינו לארח אנשים, לתת לאנשים יותר חוויה כשהם מגיעים לפה. אז פה הלכנו על סגנון פיצה נפוליטני, פיצה קלאסית, טבון, 400 מעלות בטבון. הזמן אפייה נע בין דקה לשלוש דקות. אני מאחל שיהיה טוב, שנמצא דרך לאהוב אחד את השני ולשמוח ביחד ולבנות לכולנו עתיד טוב יותר וכיף יותר שאפשר להתפרנס בו בצורה טובה, וזה שיהיה פה מקום מאוד מאוד כיף לגור בו.